היי, אני אומן פיתוי אמיתי, ורק אני יכול ללמד אותך איך להצליח עם כל בחורה ישראלית, נכון? אז אם אתה רוצה להיות מוצלח כמוני, אתה צריך ללמוד את הכללים. היי, מה קורה? הם בכל מקום. אם אתה באמת רוצה ללמוד איך להתחיל עם כל בחורה ישראלית, אני וחברים שלי נשמח להראות לך מה בדיוק אתה צריך לעשות. אומרים שעם הבחורה הישראלית קשה יותר להתחיל מאשר עם בחורות אחרות. לכן, המומחים שלנו יסבירו לכם בדיוק מה לעשות כדי שבפעם הבאה שתראה בחורה יפה, תדע בדיוק איך לקבל ממנה כפה. כלומר, איך להתחיל איתה נכון. אל תיתן לה את האופציה לסרב. אם תבוא עם מספיק ביטחון, היא לא תגיד לך לא. תקשיבי, אנחנו יוצאים מחר. לא! זאת לא הייתה השאלה, אנחנו פשוט יוצאים מחר. ממש לא! גם זה קורה. אבל תמיד יש פתרון. יש להגות בכוח בינוני על מנת לא להשאיר סימנים, אבל חזק מספיק כדי שלא תוכל להגיד לך שוב לא. זכור, היזהר מגברים עם נבוט גדול יותר, אבל אל תשכח לחלוק את הידע שלך עם אחרים. תקשר אליי, אני אלמד אותך גם. חבר זה לא קיר. ואני דון ג'ואן, נעים להכיר. היי, בא לך לשבת איתי על סושי? יש לי חבר. חבר זה לא קיר. ברוב המקרים, זכור, אמן פיתוי טוב, צריך לדעת לרוץ טוב. תשקר אותה עד שהיא תזרום איתך. במשך אלפי שנים של אבולוציה, בזבז הגבר זמן על מנת להבין מה יגרום לבחורה לשכב איתו מהר יותר בהסכמה. נמצא שאלכוהול ויהלומים מככבים בראש הרשימה. אלכוהול פשוט זול יותר. והנה, גרמת לה לבוא אליך הביתה. רק אל תנסה לשקר אוסיות, הן ישתו יותר ממך. שים אביזרים ותתבלט בשטח. מה קורה? היי, קשרי אליי. אביזרים כמו כובע יפה או חגורה מגניבה גורמים לבחורות לשים אליך לב. מה המצב? אבל יש בנות שלא אוהבות כובעים. לא נורא. אם רצית להתחיל עם שוטרת, התרגיל הזה בדיוק בשבילך. תהיה ג'נטלמן ותפתח לה את הדלת. לפתוח לה את הדלת מראה לה שאתה בחור מתחשב. ג'נטלמן, שאתה יודע לתפעל דלתות שונות ושיש לך מספיק שרירים בידיים כדי לפתוח כמה דלתות ביום. בצורה כזאת, אולי תיפתח הדלת אל ליבה. תהיה רומנטי ברגע המתאים, ורק לבחורות שבאמת שוות את זה. את מקסימה. אני כל כך שמח שפגשתי אותך. את הבחורה הכי מדהימה בעולם. תודה. טוב, השעה שלך נגמרה, ואתה חייב לי את ה-500 שקל. לא נורא, ניסית. תגן עליה מפני מציקים. בצורה זו, תהפוך לגיבור בעיניה. מה את קוראת? אריך אותה. את יודעת, הוא מת בסוף. סליחה, תגידי, הוא מציק לך? כן. יאללה, קישטה. לך מפה, לך, קיביני מת! תאמיני לי, איזה דברים מסתובבים ברחובות היום. אי אפשר להרגיש בטוח בשום מקום. דרך אגב, אני יואב, נעים מאוד. אני דניאלה, נעים מאוד. שמקסים דניאלה, וגם המקום הזה מקסים. משהו בשביל זה. שיבחי, לא נעים לי, אבל אני חייב לעוף. והבטחתי לי 50 שקל על זה שאני אציק לה. זכור, הרי פוטר לא מת בסוף. תראה לה שאתה בחור חכם שקורא ספרים. היי. קראת פעם את הספר הזה? מומלץ שזה לא יהיה בני גורן, חתול תעלול או הקוראן. ואם היא לא אהבה את הספר שאתה קורא, כנראה שהיא פשוט לא בחורה מספיק אינטליגנטית עבורך. היי,
תצפור לה, בסוף יצא מזה משהו. כאשר אתה צופר לבחורה, זה מראה שיש לך רישיון ושאתה יודע להשתמש בצופר. למה לא אמרת לי קודם? איך אתה מרגיש? כל החיים חיכיתי למחור כמוך. חכה! תן לה לרוץ קצת. ככה תוכל לסנן את הבחורות הפחות ספורטיביות. ואמן פיתוי אמיתי תמיד דואג שיהיו לו כמה בחורות לבחור מהן. כמה טוב לדעת שהדבר היחיד שמפריד בינך לבין הבחורה הכי שווה בעיר הוא שהיא פשוט עוד לא פגשה את הנבוט שלך, נכון? אם אתה באמת רוצה לדעת איך להתחיל עם כל בחורה, ייכנס לקישור הבא או יסתכל בפרטי הסרטון.